עכשיו אנחנו למשבר בטבע. ההסתדרות מכריזה היום על השבתה כוללת של המשק ביום ראשון הקרוב, בעקבות כוונת החברה להכריז על פיטורי אלפי עובדים בישראל. טבע, ספינת הדגל של התעשייה, הופכת מול העיניים שלנו לסמל של חורבן התעשייה הישראלית. ביום ראשון, קודם כל אנחנו נשבית את כל טבע, כל מפעלי טבע ביום ראשון. דבר שני, המשק כולו יעמוד ביום ראשון עד שעות הצהריים, כולו, משדה התעופה, לבנקים, לנמלים, לעיריות, לשירות המדינה, לקופות החולים. כל המשק הישראלי יעמוד ביום ראשון עד הצהריים כסולידריות לעובדי טבע. איום פיטורים גם על עובדי מפעל טבע בקריית שמונה. אנחנו שם עם ראש העירייה, הרב ניסי מלכה, שלום לך. שלום ולילה טוב. הרב מלכה, מה אתם יודעים על כוונת טבע ביחס ל-250 עובדי המפעל שם בקריית שמונה? האמת היא שאנחנו לא יודעים הרבה, חוץ מאשר שאנחנו שומעים על אפשרות לסגור את המפעל בקריית שמונה. רק להבין מה זה מפעל בקריית שמונה כמו מגד הטבע, כן. זה אחד המפעלים העוגן של קריית שמונה, שבו עובדים הרבה משפחות והרבה צעירים, שחלקם חזרו לקריית שמונה ועובדים פה במפעל, ובכך גם גרמנו לכך שהיום כמעט ואין לנו היום יציאה של משפחות החוצה, אלא כל ההגירה שלילית שהייתה עד עכשיו, עצרנו את הכל ועכשיו נמצאים במקום חיובי, וסוף סוף מתחיל להיות משהו טוב, משהו מתקדם, משהו מתפתח בקריית שמונה, כן. אחרי כל כך הרבה שנים של עצירה, עכשיו מקימים, עכשיו הולכים להקים עוד 4 מפעלים, משווקים עכשיו 70 דונם לתעשייה, ודווקא ברגע הזה שמפעל שהוא כל כך מוצלח, מפעל שהוא רווחי מאוד לטבע, דווקא המפעל הזה סוגרים אותו, ודווקא בקריית שמונה. ולא מדובר רק על 250 עובדי המפעל, צריך לומר גם על מאות עובדי קבלן נוספים ועוד נותני שירותים מסביב, נכון? בוודאי, ודאי, לא נדבר על זה, זה מפעל שמעסיק נכון להיום 260, כמעט 270 עובדים, ש-270 עובדים חוץ מאשר כל נותני השירותים מסביב, אפשר לדבר כמעט על 1,000 משפחות שנפגעות, ובכלל נאמר שברגע שהמפעל הזה נסגר, וזה הסכנה, הסכנה הגדולה מעבר לזה שתהיה הבטלה, כן. אלא חלק מהצעירים, המוכשרים, המהנדסים והנדסאים שעובדים במקום הזה, יחזרו ויעזבו את קריית שמונה. זה דבר שיכול לגרום לעיר נפילה גדולה מאוד, ואנחנו לא ניתן לזה. הרב מלכה, העובדה שהמפעל, העובדה שהמפעל בקריית שמונה הוא רק חלק ממהלך גדול של פיטורים רחב יותר, של אלפי עובדים, זה מנחם במובן הזה שהמאמץ למצוא פתרון אולי יהיה גדול יותר? אולי? אני רוצה לומר שאני, בסופו של דבר, בשביל משלם את הנזק, מי שמשלם זה העובדים. בסופו של דבר, מי שמשלם את כל מה שקרה בטבע, ולא יודע מה טבע הולך לעשות, איך הטבע הולך להתארגן, ומה הולך לעשות. העובדה היא שמי שחושב של לסגור מפעל, אחד המפעלים הרווחיים, הטובים ביותר בקריית שמונה, שהוא מפעל עוגן, לחשוב בכלל לסגור אותו, זה לא בא בחשבון. מי שסובל בזה, מי שיפגע בזה, זה העובדים. כן. ואני אומר עוד יותר, אני אומר, אין בעיה, אם רוצים להתארגן, אם רוצים לעשות דיוויזיה בתוך טבע, שיש עובדים במרכז הארץ, שיכולים שם, עובדים במרכז הארץ, ברגע שעובד יפטרו אותו, ימצא עבודה תוך 24 שעות. מה שזה לא יקרה כאן, ברגע ש-270 עובדים יפטרו אותם, ברור. 270 עובדים יהיו מובטלים. כי אין עוד מקורות תעסוקה נוספים. כן. ולכן זה המאבק שלנו. המאבק שלנו, ואני פונה, אני יודע ששר הכלכלה מאוד מאוד עוזר, והוא מסייע, והוא נמצא איתי בקשר יומיומי. אני גם פונה לראש הממשלה, ואני אומר לראש הממשלה, אני מבקש ממך להירתם, לעשות הכל כדי למנוע את סגירתו של המפעל בקריית שמונה. בקריית שמונה זו עיר שצריכה אוקיי. להתפתח, תמשיך להתפתח, וצריכה את העזרה שלכם, של ממשלת ישראל וראש הממשלה. אוקיי, הרב ניסי מלכה, הדברים ברורים, ובתוך כל זה נאחל לכם שם בקריית שמונה, שיהיה חג שמח. תודה רבה לך. חג שמח ובשורות טובות, שיהיה בעזרת השם לנו נס. אמן, אמן, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה לכם.